אה, ערב טוב, מה העניינים? אדי, נראה לי שאת יכולה לא להיות במפגש הזה, אם אני זוכר נכון, היית? לא שומעים אותך. אתם לא שומעים אותי? כמו מה שעשינו פעם שעברה. כן. עם התמונות היית במפגש, נכון? בהשתלמות הקודמת? מיקרופון פתוח? שלי כן. כן. את שומעת אותי? כן. אז זה רק אתה, אצלך משהו, רד. בקיצור, עדי, את מבחינתי, אם יש לך משהו יותר טוב לעשות ערב קבועה, רק תראה את השיקול שאומרים. סבבה, אז אני מסמנת את עצמי, סבבה? לגמרי, אל תעלבי, כן? באהבה, אבל לא. זה נותר. יש לי שני ילדים, זה בסדר. יהיו מדי פעם מפגשים שאני אזכיר לך שאת כבר לא צריכה אותם. בסדר, תודה. ביי. ביי. ערן? כן. רק לוודא שלא פספסתי. היו איזה מטלות או משהו להגשה חוץ מאשר המפגשים הקבוצתיים בקבוצות הקטנות שלנו? לא, אני העליתי את המטלה הבאה של החקר רשת, אבל היא עדיין לא להגשה. אוקיי, 100%. פשוט לא ידעתי מה לסתמן בה, 100%. תכף אני אדבר על זה גם. אוקיי. בכל מקרה, בתאריכים אני אהיה גמיש. לא, אני פשוט שואל לגבי הטבלה, כי יש שם מטלות אסינכרוניות, לא יודעת אם זה מסונכרן למשהו שהייתי אמור להגיש. בגלל זה, כן. מאה אחוז. אוקיי, שנייה. מה השעה? בוא אני נשלח עוד תזכורת. טוב, אני איתכם, מנתן אנחנו שבעה, אני מקווה שיצטרפו עוד, זה לא איזה עייפות החומר. Блин, мне тоже надо помыть. Ай, Кэти, я не сам это хамьют. Шалом. Алан. תכף אני שולח שוב גם את המסמך נוכחות שתוכלו גם להיום לרשום.
אוקיי, שימו לב, אני שולח לכולם בצ'אט את המסמך גוגל, ואתם פשוט יכולים לסמן לעצמכם וי. זה עובד על אימון, אני לא מסמן נוכחות, אתם מסמנים אותה. וזהו, אני רוצה, אני אתחיל, למרות שאני רואה שיש הרבה שלא הגיעו, כמו 14. לא. אז ככה, אני רוצה להתחיל בכמה דברים כלליים על המטלות האחרונות, ומה אני בכלל רוצה מהחיים שלכם עם הסיפור הזה של הקבוצות. אבל המטרה העיקרית במפגש הזה היא בעצם לעשות את קפיצת המדרגה, ולהתחיל לדבר על איך אנחנו משלבים מדיה בהוראה שלנו, בעיקר בכל מה שקשור באמת, גם להוראה, גם ללמידה וגם להערכה, שזה שלושת הראשים של הפדגוגיה. והיום אנחנו נתחיל בעצם מתמונה, כי תמונה היא הבסיס, ורק אני אעשה לכם טיזר קטן. זהו, זה הטיזר, זה תמונה הזאת. שבטח לא יודע אם ראיתם אותה בהתפרסמות. אירן, תסתכל על התמונה של סבין, על הרקע שלה. זה כאילו מישהו דוקר אותה כל הזמן. רגע, של סבין? כן. נכון, סבין, ורקע... בסדר, אוי, אתה מודה לדבר על תמונה. זה DNA. יופי. אני מחליפה, בסדר. אני מחליפה. עוד תמונה שווה 1,000 מילים. אז מעולה, אז כאילו, האמת אפשר היה להתחיל את השיחה באמת עם זה, כי כשאנחנו מדברים על תמונה ועל קומפוזיציה, אז אנחנו באמת, יש מה שנקרא יחסים בין התמונה לרקע, אז נגיד אני גם יכול לשים איזה משהו כזה שמאוד מבלבל את העין, זה יכול להיות גם וידאו, זה לא חייב להיות תמונה, וכן, צריך לקחת בחשבון שהדברים הקטנים האלה גם יכולים לשגע את הצופים, אבל בסדר סבי, אנחנו סולחים לך. יאללה, אז בואו נתחיל. אני רוצה רגע קודם כל להתחיל מלדבר על הסיפור הזה של הצוותים, וגם היו הרבה שאלות, וכאילו מה המטרה של זה. אז ככה, רעיון בחלוקה שלכם בצוותים, הוא נולד מתוך הצרכים של הקורונה למעשה, והיות והמטרה של ההשתלמות היא מורים עצמאיים, אז אנחנו קודם כל לומדים לעבוד בקהילת למידה, ולכן ניסיתי לחלק אתכם בצוותים, דרך אגב, לא בטוח שהצלחתי, ימים יגידו, אז כאילו לא בטוח שהציוות היה נכון, זה היה סתם על סמך דברים שכתבתם ואיזושהי אינטואיציה. והרעיון הוא שהצוותים האלה יהפכו להיות באמת לקהילת למידה, כלומר, אם בחרתם שאתם מתעסקים למשל בלמידת חקר, אז אתם לוקחים את כל המטלות המאוד מאוד כלליות שאני אתן, למשל אני אתן מטלה הסינכרונית הבאה תהיה תמונה עם שכבות מידע, ואתם בתוך הצוות אומרים, רגע, איך אנחנו לוקחים את התמונה הזאת עם שכבות מידע, ואת כל הלינקים אנחנו שמים בהתייחס ללמידת חקר, או יש צוות שהוא עושה מסחוק, אז מגניב, אז תיקחו תמונה, התמונה יכולה להיות מפה, יכולה להיות מסלול של חפש את המטמון, וכל לינק כזה יכול לפתוח לנו איזושהי יחידה, ויש ארון בגדים מאחוריי, מכל המשחקים האלה עם הרקע, פתאום קולטים שאני בעצם בחדר של הבת המתבגרת שלי, שזה בערך המקום היחידי שאני יכול לשדר בו בחופשיות בשעות האלה. אז זהו, זו המטרה. המטרה היא בעצם קבוצה, קהילה לומדת. מה זה אומר? זה אומר שלמשל, אם יש לכם שאלות, אז קודם כל, או מתעוררים קשיים, קודם כל אתם מנסים לענות עליהם בתוך הקבוצה. ורק אחר כך, אם אתם לא צריכים, אתם פונים אליי. עכשיו, זה לא נולד מתוך זה שאני לא רוצה לענות לכם, או שאני סנוב. זה באמת כדי שאנחנו נלמד איך לעבוד בצוותים, ויום אחרי שהשתלמות הזאת תסתיים ותתחיל שנת הלימודים, אז ככה בעצם בית הספר העתידי של תשפ"א כנראה יעבוד, כי אתם תהיו צוותים, בתוך הצוותים האלה יהיו מורים שהם יותר טכנולוגיים, מורים שהם פחות, מורים שהם יותר יודעים איך לעבוד בצוותים קטנים, מורים שפחות,
ואתם לא תחכו שיגידו לכם מלמעלה מה לעשות, אלא אתם בעצם תדריכו אחד את השני. אז זה הרעיון הכללי. עכשיו, לגבי הפרקטיקה, מה זה אומר, תכלס, מטלות, גמולים וכאלה, אז באמת ביקשתי מהפסגה שהכירו בייחודיות של ההשתלמות הזאת, ככה שאפשר באמת להגיש גם את המטלה המסכמת בקבוצות גדולות יחסית, זאת אומרת, בקבוצות שהתחלקתם. אבל זה אומר שאתם כאילו מחלקים ביניכם את העבודה, עושים איזשהו צוות חשיבה, וכל, בעצם מה זה המטלה המסכמת בהשתלמות הזאת? ליצור סביבת למידה בפלטפורמה שבחרתם, למשל גוגל קלאסרום או קלאסי, ובתוכה לשבץ יחידות הוראה שיש בהם את כל האלמנטים שלמדנו בהשתלמות. למשל, שימוש, שילוב של מדיה, כיתה הפוכה, יחד עם מטלה לתלמידים. זאת אומרת, הרעיון הוא שאת הסביבה הזאת אפשר יהיה בשנה הבאה לשלוח לינק לתלמידים, והם יתחילו לעבוד בתוך הסביבה. אוקיי? אז זה הרעיון, זה מה שאנחנו מנסים בעצם לעשות פה, ליצור ביחד את הסביבות. עכשיו תשאלו רגע, אבל מה, אם אנחנו לא באותו תחום דעת, ואם אין לנו את אותם תלמידים, אנחנו יכולים ללמדים באותה שכבת גיל, זה לא משנה. מבחינתי, הסביבה הזאת שאתם בונים היא איזשהו מודל שאפשר להתאים אותו. אז אתם יכולים, זה גם לא חייב להיות דווקא בתכנים לימודיים, כן? לא חייב להיות בביולוגיה. אם מעניין אתכם ליצור סביבת למידה שהנושא שלה הוא קורונה ומשטרים במזרח התיכון, אז סבבה. ואם אתם רוצים לעשות יחידת לימוד שהנושא שלה הוא יוגה ומדיטציה בשירות ההוראה, go for it. כאילו, אין פה נושאים מותרים או אסורים. זהו, אז זה היה לגבי הצוותים, ובשלב יותר מאוחר אנחנו כבר גם באמת, כל צוות כזה ימנה לעצמו, שאני אעזור לו למנות איזשהו מנטור, איזשהו מוביל בצוות, נחשוב גם על איזשהו גמול הוגן, והגדרה מדויקת של התפקיד הזה. כך שבשבוע הבא מה שאני רוצה באמת, שכל צוות יקבע איתי חצי שעה, זה לא חייב להיות בזמן של המפגשי השתלמות, תקבעו איתי לפי מפתח יומני, מה שנקרא, חצי שעה של זום, שבו אני אעבוד רק עם כל צוות על המטרות שלו, ואז אני גם נתחיל להציע כלים, איזה כלים יותר טוב להשתמש בהם וכולי. אז זה המבנה של ההשתלמות. עכשיו אני אומר, תראו, היות וזה פעם ראשונה שאני עושה את זה, ואני מעביר השתלמות כבר די הרבה זמן, אז בטח זה פעם ראשונה שאתם עושים את זה, וזה מין התנסות כזאת, אז היא יכולה להצליח, היא יכולה לא להצליח, ואם מישהו נגיד באיזשהו שלב מאוד קשה לו לעבוד בצוות, הוא מעדיף לעבוד בנפרד, גם אני לא אחייב אף אחד, ושוב, אני אומר, אפשר גם לעבוד בצוות ולהגיש את המטלות לחוץ, זה גם לגמרי לגיטימי. זהו, שאלות רק לגבי הסיפור הזה של צוותי עבודה או קהילות לומדות. רן, גם אם אנחנו עובדים בצוות, נותנים תמיכה טכנית אחד לשני או לשנייה, קשה לי להבין שאני מגישה את זה איתם, כי כל אחד הוא בתחום דעת אחר. זה מה שלא הסתדר לי. לא, אז אני משהו... הקבוצה שלנו שזה בניית יחידה טובה. יופי, אז אתם ככה קודם כל מדברים באופן כללי מה הגיידליינס של איך בונים יחידת הוראה, מה צריך להיות ביחידת הוראה, עם איזה, תעשו את החקר רשת, עם איזה פלטפורמה אנחנו עובדים. ואז יהיו כאלה שמגידו, אנחנו מתחום הגיאוגרפיה, שני מורים, אנחנו רוצים לבנות סביבת למידה בנושא, לא יודע, התחממות גלובלית. ויהיו שלושה מתחום דעת אחר, זה באמת פתוח, ואם תחליטו שחמשתכם רוצים לעשות משהו שהוא בכלל לא בתחום הדעת של אף אחד מכם, אז אני שוב אומר, זה גם בסדר, כי מה שמעניין אותי שתתנסו בו, זה איך בונים סביבת למידה, מה צריך להיות בה, מה לא צריך להיות בה, איך מכינים מטלה סינכרונית, איך בונים מטלה אסינכרונית, ומה מתכננים גם לשיעור הפרונטלי, שאולי יגיע באיזשהו יום. אז אני מקווה שזה יותר ברור, ואם לא, זה גם בסדר, כי זה תהליך, ואתם גם תקבעו איתי
מה שנקרא פרטני, ותשאלו אותי, ואנחנו ביחד נחשוב איך אנחנו עושים את זה. אז בדיוק איך קובעים איתך? נסיים את המפגש, נלך לישון כי כבר יהיה מאוחר, ומחר אתם תחשבו בצוות איזה ימים ושעות נוחות לכם, ותתאמו איתי. בוואטסאפים? אחד מכם, נגיד שעה תשלחי לי וואטסאפ, ו... תודה. מה שאתם רוצים, חצי שעה, שבוע הבא. מצוין, תודה. טוב, אז זה לגבי הצוותים. ועוד משהו היה לי להגיד לכם, כללי. כן, עוד משהו שכאילו, גם בשני המפגשים התיאורטיים, והיום אנחנו כמעט מפסיקים יותר לדבר על תיאוריה ולנצח. שני דברים שהתחלתי לדעי, נגעתי בהם, אבל לא ממש דיברתי עליהם מספיק, זה כל הנושא של תרגול והקנייה. שאם אנחנו מעבירים את כל תוכנית הלימודים שלנו למעשה, להיות תוכנית לימודים משלבת, היברידית, אז שני המושגים האלה, תרגול והקנייה, מאוד מאוד חשובים. אוקיי? זאת אומרת, יחידות שאין בהם את זה, אין בהם לא תרגול ולא הקנייה, ויש בהם רק איזשהו ידע דקלרטיבי שעובר מהמורה לתלמידים, זה לא מספיק מפעיל בלמידה מרחוק. וזה גם לא מספיק אפקטיבי, מחקרית. אוקיי? אז רק תרשמו לכם את זה איפשהו בראש, שתרגול והקנייה זה גם שני יסודות לכל השיטה, לכל התורה הזאת שנקראת למידה משלבת. זהו, אז בואו נדבר רגע על תמונות. ולמה כדאי ולמה צריך ואיך כדאי לשלב אותם, ואיך מחפשים תמונה ואיך משתמשים בה, ולמה כל שיעור בעצם בעולם כדאי מאוד שהוא יתחיל מתמונה? אז בואו נדבר גם על התמונה הזאת. אני חושב שבמקרה הזה יש... התמונה היא מאוד טעונה. זאת אומרת, זה לא שנגיד אם הייתם אומרים לנו עכשיו התמונה של פיקאסו, אז אולי זה היה טוב או לא טוב. אני חושב שהתמונה הזאת מאוד טעונה, היא מדברת אלינו ולכל אחד מאיתנו יש מה להגיד עליה. ולכן היא טובה, היא מערבבת אותנו בתוך השיעור. מצוין. זאת אומרת, היא טעונה, כלומר, אני מנסה כאילו לחבר רגע את המושג טעון, כשתמונה היא טעונה, בדרך כלל אז מה יש בה, ולמה כל אחד יכול לפרש אותה גם אולי איך שהוא רוצה? היא רלוונטית לנו. אוקיי. רלוונטית. כל אחד יש לו את הפונקטום, זה נקרא פונקטום, כל אחד מתמקד על משהו. אני ישר בלט לי הדגל, שבכל זאת עם כל המהפכה, יש כאן דגל כחול לבן, זאת אומרת יש ציונות, אנחנו אוהבים את המדינה, וזה לא איזה אנרכיה, אני מבינה שזה מהתקופה האחרונה. מהיום. מהיום, אוקיי. לא ראיתי חדש את זה. אז באמת, אני רואה את המים ואני רואה את הדגל, כלומר, אני מה שתפסתי זה הדגל דווקא. עכשיו, בטח אחרים יראו דווקא את הפינה אחרת. וזה באמת הזוויות ראייה, הפריזמה שאנחנו תופסים, כל אחד רואה משהו אחר בתמונה, ויש לו את האינטרפרטציה האישית שלו, בעולם המושגים שלו גם. מאיפה הידע הזה? איך זה פוגש אותו. רגע, תסבירי עוד על הפונקטום. הפונקטום זה, בכל תמונה שאנחנו מוצאים, יש תמיד איזושהי נקודה שתופסת אותנו. עכשיו, ואחד יתפוס לו דווקא החלון, ואחד יתפוס לו הדגל, ואחד דווקא הדריס של המים. ואותו פונקטום הזה, ייתן לך את האינטרפטציה על כל התמונה. כאילו זה מה שלוקד אותך. עכשיו, זה גם עניין של, נגיד, אתה מכיר את הסרט אישון? יצא לך לראות את הסרט אישון? בטח, זה גם את החלק... זה אחד שתילם את אותה פינה כל יום במשך שנים. נכון. וכל פעם הוא ראה פרשנות אחרת לגמרי לאותה פינה. אז אותה תמונה, אני יכולה כל פעם לראות אותה, ויכול להיות יום אחר, זה פשוט תפגוש אותי במקום אחר. וזה במידת עניין של הזוויות האלה, של הראייה שאנחנו נותנים לדברים, בעצם לחוויות האישיות שלנו. מצוין, מצוין, ודוגמה נהדרת. מה התחום דעת שאת מלמדת? אזרחות, אוקיי. זה דווקא הדגל. זה משהו שאפשר לפתוח איתו שיעור אזרחות?
בהחלט, יותר מזה, זה הכי אזרחות שיש. אוקיי. זה דמוקרטיה במטבה, מה שנקרא. לגמרי. אז בואו נראה רגע, בואו נראה שנייה מה קורה מבחינת הקומפוזיציה. יש פה איזשהם יחסים, ושוב, לא חייבים ללמוד בצורה מסודרת צילום בשביל זה, אבל כשאמרתם, יש בתמונה הזאת איזשהו מתח, אז ממה נובע המתח? או מה ישר בולט לנו בקומפוזיציה? לדעתי, התנוחה הזאת שהם על הברכיים. יפה, אוקיי, התנוחה על הברכיים. מה עוד? את הזרם. הזרם של המים. כן. שיוצר פה איזשהו ניגוד. אוקיי? מה עם האנשים ברקע? כן, האנשים כולם מתגוננים, מפחדים, מישהו מתקיף אותם, כן, זה בעיה, יש כאן מתח, ברור, רואים שאנשים האלה במצוקה. המסיכה בתוך כל הדבר הזה. יש פה המון נוטיות, תראו את הדבר שלהם מאוד, כשהם קטנים, כאילו מפוחדים, אתה רואה דברים כאלה, אנשים ששפויים. מישהו מזהה פה, יש פה מורים לאומנות בחדר, יש פה רופאים ב... מי מלמד אומנות? לא. אוקיי, מישהו מזהה פה איזה רפרנס לאיזה ציור? באמת שגם אני לא זיהיתי, אבל מישהו... כן, כן, יש, ברור. אז תדברי, סבין, תסביר. מהפכה הצרפתית, נכון? משהו מה... אבל זה farfetch, כאילו, לדעתי. farfetch, למה? כי נראה לי שהדמיון כאן הוא מאולץ. לא במקרה לא הוזינו אותה ואת הקשר, כי הקשר הוא... יש מישהו שעומד, היא עומדת זקופה ומרימה את נס הדגל, והוא מתכופף וזה, וגם מחזיק את הדגל כדי לעצור את המים, אולי, אני לא יודע. אם התמונה הייתה מבוימת, אם התמונה הייתה מבוימת, אז אולי. למה? צלם הוא יכול, אתה יודע, למצוא מיליון זוויות כדי לראות משהו. אתם אומרים שזה לא דומה. גם לא הזרם המים והשן פה. כן, יש פה נהרג. הזרם המים והעננים ברקע. כן, שני מסויים ממים. טוב, אולי זה farfetch. לא אני המצאתי בכל מקרה, אבל חשבתי שזה יהיה נחמד. טוב, אז זה נחמד, זה נחמד. אם נרצה להשוות, אז אנחנו באמת נדבר על הקומפוזיציה, על הסימבוליקה של הדגל, ואם אנחנו נלך לסימבוליקה גם של התמונה שהיא נולדה במהפכה הצרפתית, אבל יש בה גם הרבה ביקורתיות, אז אוקיי, בכל מקרה זה מעניין. אני חושבת שאפשר להוסיף משהו? כן, בטח. אני חושבת ששם יש איזושהי דברים דומים, אבל שם זה משהו אחר לגמרי, שם אנשים עם הנשק והיא עומדת והוא דווקא... כן, הם מתכופפים כולם פה בתמונה השנייה. אוקיי. זה לא אחד לאחד, זה יש מושג שנקרא אינטרטקסטואליות, יש פה אולי איזשהו מחווה. אני חושבת שהמסר שונה, התמונה העכשווית היא יותר כאילו לשלום, והתמונה על המהפכה הצרפתית זה להפך להילחם על הזכויות, על המהפכה, על ה... אוקיי. אבל יש פה דמיון, כי גם זה סוג של לחימה, סוג של מחאה, אז יש פה דמיון. תראו שאפשר לעשות שיעור שלם רק על שתי התמונות האלה, מי שרוצה לדבר את המהפכה הצרפתית. ועל ה... של היום, זה פשוט מדהים, כל הכבוד. באמת, לא ראיתי את המהפכה הצרפתית, אולי תביא אותה. יפה, אז כי באמת, אם אנחנו הולכים לשיעור אזרחות, אפשר להתחיל לדבר על המהפכה הצרפתית דרך זה, דרך שתי התמונות האלה, וגם אם הם יגידו שזה farfetch, אתה יודע, אין אפשר לדבר על זה. אבל בכוונה, כאילו, הלכתי לתמונה הבאה, כי אני באמת, אפשר היה לדבר על זה עוד שעה. גם... אל תעלב ממני שאמרתי את זה, אתה יודע. לא, אני... תראה, אם אני הייתי מצלם, ועוד מנסה לעשות את האומז, אולי הייתי לוקח אישית, אבל... טוב. אוקיי. אולי צריך צנזורה אצלנו בכיתות, גם כן על התמונה של הצרפתים. רגע, הנה זה, תראו, עכשיו, לא כל התמונות שאני אראה היום אתם יכולים להראות בכיתות, דרך אגב. יש פה תמונות מאוד מאוד קשות, שאני מראה רק למורים. אבל בואו נדבר רגע על התמונה הזאת. זה בכלל נורא. כי זה...
המגן הצהוב, התנוחת הידיים שלו, זה ישר אסוציאציה עם מלחמת השנייה ונאצים והשואה, זה פשוט... זה מעורר הרבה רגשות... זה קשה. שלי, כן, קשה קצת שליליים אפילו, זאת אומרת, לאן הוא לקח את זה ומאיפה הוא רצה להביא. אוקיי. בשתי התמונות האלה אפשר לזהות את העין של הצלם, ואולי גם את הדעות שלו, לדעתכם? ברור. אמביוולנטיות בקודמת. במסכה מאוד. כי מצד אחד, נורא, אני מרחמת על הדתיים, שבאמת הקטע של הקהילתיות היא חלק מהם בלתי נפרד, של להתפלל וזה. ומצד שני, וואלה, אל תשכחו, אנחנו יהודים, כאילו, מה המלחמה הזאת? זה כואב לי עליו גם. אבל מצד שני, הוא לקח את זה, הקצין את זה קצת. זה הדעה שלי. אני חושבת שזה, עוד פעם, זה פה, זה רואים משהו, פה התמונה הזאת שאתה מראה עכשיו היא תמונה חיובית מאוד, נכון. מאוד חיובית, ודווקא התמונה הראשונה זה איזשהו שימוש מאוד ציני בדברים מאוד רגשים להרבה אנשים, נכון. כאילו, היא מאוד, אצלי למשל, היא מעוררת איזה ש... אוקיי, למה אתה משתמש בדברים כל כך חשובים? כאילו, לדעתי זה שימוש ציני, כן, שימוש ציני בנושא שהוא מכיב להרבה מאיתנו. השוואה שהיא לא במקום. זאת השוואה שהיא ממש מקוממת ולא במקום. מסכימה. אני גם חושבת... שאם אנחנו למשל רוצים לעורר יחס חיובי כלפי קהילה מסוימת, אז זה התמונה שצריכים לראות. זה התמונה שראה את הצד החיובי. מה היא מראה? אבל לא. מדבר על קומפוזיציה, גם מה קורה ברקע, מה קורה בקדמת הפריים, למה הוא בחר דווקא לצלם את זה מהזווית הזאת? כי זה מראה חיבור, ונתראה מה שמאחורה, ורואים מה שמסביב לפסנתר, ולא כולם דתיים, כי מן הסתם זה שיושב שם על הפסנתר עצמו, לא דתי כי אין לו כיפה, וזה שמנגן כנן, ואלה שמאחורה גם לא דתיים, ואלה שמסביב לפסנתר הם כנראה כן. זה חיבור, וזה ניגוד נורא למה שהם קודם הראית, שזה כאילו כואב בעין אפילו. משהו שמקנה ביטחון כזה, את כל התנוחה ו... מה הסיפור שהתמונה הזאת מספרת? אנחנו... מה רלוונטית כאן ועכשיו? שאנחנו עם אחד ואנחנו יכולים לחיות ביחד, ועם כל השוני שיש בינינו יש דברים, הרבה דברים משותפים, ובחיי יום-יום אנחנו חיים ביחד, אנחנו אותו עם. שאנחנו יכולים לחיות ביחד. מה התפקיד של הפסנתר פה אז? מוזיקה תמיד מחברת בין אנשים. לחבר ולאחד. אוקיי. אז אנחנו רואים גם, יש את המסכות, ויש פה את הריחוק החברתי שכולנו, אנחנו מורגלים לו, ולמרות הריחוק יש פה איזשהו קרבה. ביחד כזה. הפסנתר הוא המגשר. כן. כולם נוגעים בו, כולם יש נגיעה בו. יופי. אז תראו, אף אחד מאיתנו הוא לא תלמיד אומנות או צילום, אבל אנחנו מבינים שתמונה מספרת סיפור. היא מספרת סיפור... לפעמים מקומי, לפעמים קטן, לפעמים סיפור גדול, סיפור של עם, סיפור של תקופה. לפעמים, תכף אני נדבר, באמת גם תמונות יוצרות שינוי. וזה חשוב גם לדעת שבהיסטוריה של הצילום, צילום התחיל בתור ניסיון לחכות את המציאות בצורה כמה שיותר מדויקת. אבל הוא הפך להיות גם למשפיע מספר אחד בעיצוב דעת קהל, נכון. הרבה יותר מאשר המילה הכתובה. בטייבה? מה קרה בטייבה? אני רוצה להגיד משהו על התמונה. התקנה על רצח נשים. רצח נשים. יצא לי ללמד 3 שנים מורים בטייבה. מרתק, בגלל זה עכשיו ככה מסתכלת. כן, ובכל תמונה כזאת המסכות מקבלות משמעות, כן? של השתקה, למשל, לצלמים עכשיו, זה באמת תקופה מאוד מעניינת. טוב, בואו נדבר על התמונה הזאת שעשתה שינוי מאוד מאוד גדול, אני יודע שהיא מזעזעת, אבל אני בטוח שראיתם אותה כבר, ואני לא רואה אותה להרבה זמן. ובואו ננסה לחשוב
איך היא עוררה את דעת הקהל העולמית לבעיית הפליטים במקום שבו כל העיתונות פשלה? כן, אני איתכם. למה היא עשתה את זה? כן, אז אתם זוכרים את התמונה? כן, כן, ברור. כך. אי אפשר לשכוח את זה. כן, מה היה כל כך... מה היה כל כך חזק בו? ילד מקבל את ה... אנחנו רואים את הילד, אנחנו רואים אותו. זה כבר משהו אמיתי, זה לא מילים ב... מילים שאנחנו קוראים, זה אמיתי. יפה. בעצם העובדה שמדובר בילדים. בעצם העובדה שמדובר בילדים. משנה את זה. והגודל שלו, כזה קטן, שיק. סליחה. כל מדינה הרי סגרה את השערים למאגרים, אז כל אחד אמרה, לא בשבילנו, לא בשבילנו, אנחנו לא צריכים את המאגרים. גם אנחנו בישראל לא רוצים את המאגרים, סגרנו את השערים. עכשיו, מה שקורה, שבסוף אנחנו מבינים שמדובר במשפחות, מדובר בילדים, ואז זה פתאום פוגע לך בבטן הרכה. כי ככה זה לא נוגע, כל אחד זורק אותם, לא, אנחנו לא צריכים את המאגרים. שמעתי הרצאה שלמה רק על האריתראים, איך הם יכלו להציף את כל מדינת ישראל, אם לא היו סוגרים את השערים. אז איזה פרופסור. בסדר, אבל עכשיו, אף אחד לא רוצה להתעסק. אנחנו אנושיים, אנחנו זה, אבל אנחנו לא רוצים להתעסק עם המאגרים. אבל כשבא עם ילד, וואו, זה הופך לנו הכל. זה פשוט לדבר אלינו כמובן האישי. זה לא רק הילד, זה הגודל של הילד, העובדה שהוא היה כזה פצפון, עם הראש בתוך החול, חוסר אונים, זה... כל מישהו, אב-אם, זה פשוט היה נורא. השורה התחתונה שזה, זה נתן פנים מוחשיות לבעיה מופשטת. וזה בעצם הדבר שעשה את זה, שעיקה כל כך. כן, הגדרת את זה מצוין. נכון, נתן פנים אמיתיות, זהות לבעיה מופשטת, ולכן כולנו יכולנו להזדהות עם כאב של משהו שאם היינו קוראים אותו בעיתון, בעיית הפליטים, בעיית הפליטים, זה לא משהו שאפשר להתחבר אליו רגשית, אם אין לו שם. ולאורך ההיסטוריה היו המון תמונות כאלה שממש גרמו לשינויים מהותיים. זה למשל מתקופת הרעב באוגנדה, תמונה מאוד מפורסמת. לא רואים. בפרסי פוליטה. לא רואים, אירן. נכון, שכחתי לשתף. נביא גם את התמונה של ה... אוי, אוי. את התמונה של האתיופיה על האוטו שם, כשהוא דופק שם, אתה זוכר? נכון, זה גם היה בתערוכת עדות מקומית, ובכלל חשבתי לשלוח לכם לינק, אבל זה כבר יצא עמוס. יד התקווה, זה דווקא תמונה אופטימית, היא אומנם מגועלת בדם, אבל זה עובר, או תינוק שטרם נולד, שולף את ידו מתוך הניתוח הקיסרי, ותופס את היד של המנתח. גם פרס פוליצר, תיעוד של אימא ובנה הצעיר שנאבק במחלת הסרטן, שחור לבן. זהו, אני רץ את זה מהר, כי יש הרבה כאלה, זה ממש תמונה ש... היו כמה תמונות שבעצם עברו את נקודות המפנה במלחמת וייטנאם. יש לך עכשיו שאתה נותן לנו את התמונות או שהגזמתי לגמרי? מה, בבקשה, אני שולח לכם את הלב, מה, לא שלחתי? את המצגת הזאת? כן, כן, זה אתם... יופי, תודה. רגע. איך, אני אשלח לכם, איך נוח לכם, אני אשלח לכם עכשיו בצ'אט ואחר כך תעבירו מישהו ש... תודה, מעריכים את זה. תמחה. זהו, אז התמונה הזאת ועוד כמה תמונות בעצם הם אלה שהיו בין יתר הסיבות ללחץ על ארצות הברית לצאת, הלחץ הפנימי לצאת מווייטנאם. התמונה הזאת היא של הפרחים, ילדי הפרחים אל מול הרובים, אוקטובר 67, וכמובן התמונה עוד יותר מפורסמת שאני לא אראה אותה עכשיו, אבל אתם בטוח מכירים, של הילדה הרומה שרצה אחרי הפצצות הנפלם, שגם אחת התמונות שהיו מהסמלי המאבק של הפנימי בארצות הברית ליציאה מווייטנאם.
אז זהו, אלה היו בעצם כמה דוגמאות לתמונות שעשו שינוי, או מספרות סיפור, שיכול להיות סיפור של עם, של תקופה, ובאמת אפשר תמיד להשתמש בתמונה כטריגר. זאת אומרת, כמעט כל שיעור שאנחנו מתחילים, בין אם הוא, אגב, בין אם הוא, חשוב להגיד את זה, בין אם זה בזום כמו שעכשיו עשיתי, ובין אם זה מטלה אסינכרונית שבה התלמידים מתבקשים לצפות במצגת של תמונות, ואולי להוסיף תמונות למצגת, מצגת שיתופית, שזה בכלל משהו מאוד מאוד פשוט, אבל מאוד מתגמל מבחינה פדגוגית. אז בקיצור, הרעיון הזה של טריגר לשיעור, בדרך כלל הוא באמת לוקח את הדיון לכיוון שאנחנו רוצים, ואז אפשר לעשות מה שתכננו, דברים אחרים. אותו דבר אפשר לסגור שיעור בתמונה, וזה אחרת. זאת אומרת, אם אנחנו משתמשים במשהו בתמונה כסיכום של נושא, או כסיכום של מושג, אז זה תהיה אחרת. אוקיי, נכון שיהיו מקצועות שיהיה לנו קצת יותר קשה. זה תמיד מאתגר במקצועות כמו מדעים מדויקים, מתמטיקה, חינוך גופני. אני תמיד מקבל שאלות ממורים במקצועות האלה, רגע, אבל מה אנחנו עושים עם הסיפור הזה? אפשר, אפשר אם מתאמצים, וגם אני חושב שזה גם מתגמל. זאת אומרת, אם אנחנו נפתח שיעור במתמטיקה בתמונה של פאי, ולהסביר מה זה פאי, ואיך זה יכול להיות טריגר לשיעור, או מה שנקרא מתמטיקה מעשית, או מתמטיקה בחיי היומיום, סדרת פיבונאצ'י בטבע, קונכיות, יש לי כל מיני דוגמאות שמורים עשו, לא בכולם אני מבין, במתמטיקה זה הצד החלה שלי, אבל אפשר. זאת אומרת, אפשר כמעט בכל תחום דעת, ורצוי. אז בואו נראה למה, או יותר נכון בואו תגידו לי אתם למה. אוקיי. אז אני שולח לכם בצ'אט ריסיידר, אתם כבר מכירים איזה ממש קצר, והשאלה היא מדוע חשוב וכדאי להשתמש בתמונות בכיתה. יש פה מישהו בחללית, שנשמע לי. אבל לי יולי, זה נראה לי עד. אני אשתיק אותו. הוא עדיין עושה לוגין. אין בעיה. אוקיי, אני אתחיל להקריא,
מי שמוסיף בהמשך, זה גם בסדר. תמונה היא שפה אוניברסלית. אני קורא את זה נכון? שפה, שפה אוניברסלית. נכון, זאת אומרת, בתמונות אנחנו מתגברים הרבה פעמים על המכשול של השפה, ולכן תמונות וסרטונים הם באמת גשר לשפות ולתרבויות. כל אחד יכול לפרש בצורה אחרת תמונה, ותמונה יכולה להיות פתח מצוין לדיון בכיתה. יפה. נהדר, המושג הזה של פרשנות, שפונקטום, למדת משהו, נקודות מבט, הוא חשוב מאוד. מעורר סקרנות, יוצר קשר משמעותי לנושא. אז באמת, אלה דברים שגם נבדקו מחקרית, מבחינת קשב, סקרנות, ריכוז, כל הדברים שאנחנו רוצים מהתלמידים שלנו. אל תשכחו שמדובר בתלמידים ספציפיים שחיים בעולמות שעיקרם הוא תמונות וסרטונים. זאת אומרת, הרלוונטיות שלנו לעולם שלהם יכולה להיות דרך השפה הזאת. מעניין. תמונה טובה היא הנאה. טובה ביותר לשיעור, אני מסכים גם, ליצור עניין, לפתח דמיון, לפנות גם לשכל וגם לרגש בו זמנית. יפה מאוד. אז הנה הסיבה למה, ובאמת התחילו לעשות את זה, לא כי אני אמרתי כי צריכתי לשכנע אתכם. ובואו עכשיו נהיה קצת יותר תכלסים ואפילו קצת יותר טכניים, ונדבר על איפה מוצאים תמונות ומה עושים איתם. אז קודם כל, כמובן, המאגר הגדול ביותר של תמונות הוא כמובן גוגל תמונות. ואני רוצה לראות איך אנחנו עושים חיפוש בעצם בגוגל, ומה אנחנו יכולים לעשות עם התוצאות, ואחר כך להראות כמה מתחרים לא רעים לגוגל. אז אם אני מחפש, נגיד, פרחים, שימו לב איך אני מקבל תוצאות בגוגל תמונות. קודם כל, החל מלא מזמן, התוצאות הראשונות שאני מקבל הן תוצאות של מסחריות, זאת אומרת, דברים שאני יכול לרכוש. אתם יכולים לבד להבין מה הסיבה לזה, כי בכל זאת גוגל מתפרנסים מפרסומות, אז זה מובלט. ואני מקבל פה המון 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 פרחים. עכשיו, רעיון של מאגר כל כך אינסופי של תמונות, הוא באמת לדעת לסנן את התוכן ולהתאים אותו למה שאנחנו רוצים, וזאת התורה שאנחנו צריכים גם בעצם ללמד את התלמידים שלנו, כי זה התפקיד שלנו. הם יכולים להגיע לבד לכל דבר, אבל אנחנו יכולים לעזור להם לדעת לסנן את המידע, להעריך את המידע. קודם כל, מאוד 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 מומלץ, בטח אם אנחנו עושים את החיפושים שלנו בלייב בכיתה, להפעיל את הפונקציה הזאת, חיפוש בטוח מופעל. סנן תוצאות בעלות אופי מיני מפורש, ואפילו להפוך את זה לברירת מחדל. וזה עכשיו גם, זה באמת יכול להיות דברים שהם בתמימות רבה. סיפרה לי מורה לספרות בבעלה, שלמדו אצלהם בכיתה, אני חושב שזה היה כיתה ד', את השיר על ציפור הבולבול, ובשיעורי בית הם התבקשו לחפש על הציפור, ואתם יכולים לתאר לעצמכם שמי שהקיש בולבול בגוגל ולא היה לו חיפוש בטוח מופעל, אז קיבל תוצאות, לא התוצאות שהתכוון אליהם. אז כן, זה לא מצחיק, זה כאילו... לא של ציפורים, בוא נגיד. כן, וזה יכול לקרות לכולם, אז באמת, פשוט לשים לב. למה אין לי את הדבר הזה, את החיפוש הבטוח הזה, אני לא רואה אותו? איפה אני רואה אותו? אם הגוגל שלך הוא באנגלית, אז זה יהיה מצד ימין, אם זה בעברית, אז זה מצד שמאל, אם יש לך גרסה יותר ישנה, אז אתה פשוט הולך להגדרות, וזה נקרא חיפוש בטוח מופעל. בסדר? איך זה נקרא באנגלית, בבקשה? מה זה? יש לי באנגלית, אבל אני לא רואה שום דבר. זה צריך להיות לך, נדמה לי מימין, safe search. תעשה קודם את החיפוש ואז תראה את זה.
אוקיי, אז עכשיו יש לי המון המון פרחים, אז בואו נראה רגע מה אני יכול לעשות איתם. אחד, תת קטגוריות האלה, או המילות מפתח שמופיעות פה למעלה, זה גם משהו שחדש יחסית, שנוסף לפני, נדמה לי, שנה וחצי לגוגל, וזה מאפשר לי באמת לסנן את החיפוש שלי, אני רוצה רק עציצים. ועד כאן כולנו פחות או יותר מכירים. אני חושב גם יכול, אני יכול להיכנס עוד פנימה לתוך התת קטגוריה, זאת אומרת לחפש ממש עציץ גוזמניה? יש צמח כזה? גוזמניה בטח. אוקיי, ואז אני ממש יכול לצמצם לפי המילים האלה את החיפוש שלי ולהתאים את התמונה למה שאני הכי רוצה. בוא נגיד שמצאתי תמונה שאני מצאתכם בעיניי, נגיד שהגוזמניה הכתומה היא הגוזמניה שלי, אז מה אני יכול לעשות עם החיפוש הזה? אחד, אתם רואים שנוסף פה המילה מוצר, זה אמרתי, רגע, בואו ניקח אחד שהוא לא משווק, אוקיי. עכשיו, מה אני יכול לעשות? אני לוחץ על התמונה ואז יש לי כמה אופציות. חלק מהאופציות מופיעות לי מתחת לתמונה, אני יכול לשתף אותה, או להעתיק את הלינק, פייסבוק, טוויטר, אימייל. אני יכול לתייג אותה או לשים אותה בתוך איזשהו תגיד שאני אשמור אותה לעצמי אחר כך. זאת אומרת, אני יודע שאני עושה חיפושים מסוג מסוים, אני יכול לשמור את זה במקום מסוים, להוסיף את זה לאוספים. ושאר האופציות קיימות אם אני עושה כפתור אם אני על העכבר, ואז יש לי כל מיני אופציות. אחד, אני יכול לשמור את התמונה בשם, וזה אני אעשה בדרך כלל אם אני רוצה אחר כך לעשות בשימוש, להעלות אותה, לשלוח אותה וכו'. שימו לב בכל הנושא של זכויות יוצרים, נדבר עליו בהמשך. אני יכול להעתיק את כתובת התמונה, וזה מצוין לכל מיני אתרים שאני רוצה להטמיע בהם תמונות, אני לא צריך להוריד ולהעלות, אני יכול פשוט להעתיק את כתובת התמונה, ואני יכול גם לעשות העתק תמונה, שלא כולם מכירים את זה, אבל זה פשוט חוסך שני מהלכים, אני עושה העתק תמונה, נלך רגע למצגת ששלחתי לכם, נוסיף רגע שקף. ואני עושה הדבקה, אז כבר אני מקבל את התמונה הזאת. אוקיי, עכשיו, בעלילה מסתבכת עוד טיפה. אני יכול לעשות חיפוש הרבה הרבה יותר מדויק. החיפוש היותר מדויק נמצא בהגדרות שלי. סליחה, בכלים. בכלים, אני עושה קודם את החיפוש, כן, אני רושם את המילה פרחים, ואז אני יכול לבחור, ממש רגע אני אצא מהציץ, אוקיי, אני יכול לבחור ממש, למשל, גודל של תמונה. עכשיו, גודל של תמונה הוא מאוד מאוד חשוב. למשל, אם אני מחפש תמונה, אתם עכשיו הולכים לפתח לעצמכם סביבת למידה, ואתם תרצו איזושהי תמונה כבאנר. לכן, בדרך כלל, במצבים כאלה, אני אחפש תמיד תמונות גדולות. תמונות גדולות זה אומר שהן עם רזולוציה גבוהה. אוקיי? זאת אומרת, אני יכול להוריד אותם, הם שומרים על האיכות שלהם. כשאני אוריד משהו שהוא ברזולוציה מאוד נמוכה, אני אנסה אחר כך להגדיל אותו, למתוח אותו, אז הוא לא יראה טוב. אני יכול לחפש סמלים פה. אוקיי? צבעים. שימו לב, אני מחפש, טוב, זה יותר רלוונטי, נגיד לקניות, אוקיי? אני מחפש נעליים. אבל אני מחפש נעליים חומות דווקא, אז אני יכול להגדיר פה צבע. ומה שהוא עושה, הוא יחזיר לי בעצם רק תוצאות, גוגל יחזיר לי רק תוצאות שבהן יש
סטטיסטית יותר את הצבע חום מאשר כל צבע אחר. אז בוא נגיד הוא פספס, הגוגל פספס, כי הנעליים הם כחולות, והוא מסתכל על הפרקט. זה אלגוריתם בסופו של דבר, אבל בגדול, זה עובד לא רע, והולך ומשתפר כל הזמן. מי שדווקא מעדיף צבע אחר. זה כולי צבע של נעליים. סגול. סגול. יש, מסתבר שיש גם כאלה. ואפילו די הרבה. אוקיי. מה עוד אני יכול... איך עוד אני יכול לצמצם את החיפוש שלי? יש את הרבה בשקוף, ככה אני יכולה להלביש את זה במצגות. מצוין. מצוין. אם אני מחפש תמונות עם רק השקוף, תכף נגיע לזה בסוג. גם זה PNG, תמונות PNG. נכון, אבל גם לא כל ה-PNG'ים זה בשקיפות, תכף... לא, לא, בסדר, אבל אם רואים את המשבצות ברקע, זו תמונה שקופה. בדיוק. וואלה, יש פה כבר כאלה שאני, מה זה נראה לי? מיותר, לא מחדש לכם הרבה, גד? שזה טוב. לגמרי מחדש, כל הזמן. לא, לא, תמיד אתה מחדש, ערן, אבל אנחנו חיים את זה. אני רציני. אוקיי. תודה. אז ככה, זכויות שימוש זה משהו שהוא מאוד חשוב. עכשיו תראו, מה זה חשוב? הרבה פעמים אני מתחיל שיחה על זכויות יוצרים, ואני לא יודע איך אני אצא ממנה בלי עורך דין, כי זה באמת נושא נורא נורא מסובך. אבל בואו נפשט את העניין. קודם כל, אתם לא מסתבכים בשום דבר חוקי משפטי, אם אתם מראים לתלמידים שלכם תמונות מגוגל. אוקיי? זה בסדר, והם בגוגל. מתי מתחילות הבעיות, או מתי אתם עלולים להיות חשופים לבעיות, רק כשאנחנו עושים באיזה שימוש, בדרך כלל מסחרי, פה יותר קל לתבוע אם יש לכם איזשהו אתר שהוא מסחרי, והעליתם תמונות ללא רשות, אז כן, פה אתם יכולים להסתבך. אבל אם זה לצורכי חינוך, זה מאוד תלוי מה, אוקיי? זאת אומרת, אם אתם מעלים משהו לאתר בית ספר, אז כן, כדאי לשים לב. אם אתם מעלים משהו גוגל קלאסרום, שרק התלמידים שלכם נמצאים שם, בינינו, זה לא באמת לכם מה לחשוש מזה. אבל, אם אתם כן רוצים לעשות את הסינון לפי זכויות שימוש, אז יש לנו פה כמה אופציות, ותמיד, כל האופציות האלה הן בטוחות מבחינתכם, כי שוב, אין לכם אתר מסחרי. אז מסומנות לשימוש חוזר עם אפשרות לבצע שינויים, זה אומר שתאורטית אתם יכולים לקחת את התמונה הזאת, להוריד אותה, ולעשות איתה מה שאתם רוצים, לחבר אותה עם עוד תמונה, להעלות אותה, להוריד אותה, אז אין שום בעיה, וגם בכל שאר הרישיונות שיש פה, מסומנת לשימוש חוזר שאינו מסחרי, פשוט ייתן לכם הרבה יותר אופציות. אוקיי? זאת אומרת, יצמצם את החיפוש שלכם פחות. סוג. סליחה, שאלה, אני קצת התנתקתי. אם אני צריכה את זה בשביל באמת אתר בית ספר, אז באיזה סוג אני צריכה לבחור? תכף, תראי, לאתר בית ספר בכלל, לכל מה שיש ספק. ואני לא אבוא לשחרר אתכם מהכלא ולא לשלם ערבות לאף אחד פה. אוהב אתכם והכל אבל עד כאן. אז תמיד אם יש ספק, הולכים לתוכנות שבהן הן מותרות, פתוחות וחינמיות, כמו פיקסאבי. נשלח לכם, בצ'אט רגע. פיקסאבי זה האתר הגדול ביותר, יש עוד הרבה אחרים מתחרים, זאת אומרת, גוגל תמונות זה לא המקום היחידי. דורון כתב את זה לפני שאני שמתי. אז אוקיי. אז חיפוש בפיקסאבי, הוא ייתן לנו קצת פחות תוצאות מגוגל תמונות, אבל כמה דברים יקרו. אחד, זה יהיה הרבה יותר איכותי בדרך כלל, כי זה באמת תמונות הרוב של צלמים. וב' ברוב המקרים אנחנו נוכל לעשות בהם שימוש לגמרי חופשי. לא לבחור את התמונות למעלה שהן sponsored by iStock, כי הן לא חינמיות, אבל את התמונות האלה, למשל, החברות סלות המים האלה, יש לי תמיד free download, אני גם יכול לעשות לשדרג בתשלום, וה-free download שלי הוא באיכות מאוד מאוד גבוהה, נגיד,
רזולוציה של 4573 על 3114, זה באמת באמת יפה, אני רק צריך, אז זהו, אז לא תמיד אני יכול את הרזולוציה הכי גבוהה, ואז אני יכול את האחת שלפני, בחינם, בגרסה החינמית. ואז אני רק צריך להוכיח שאני לא רובוט, אני לא רובוט. ולהוריד. אוקיי, אני מוריד, אני שומר, ואני יכול לעשות בזה שימוש, עתידי. אז זה לגבי באמת אם אנחנו זהירים. סוגים, איורים. איורים זה לא רק איורים כמו שאתם רואים, אלא יותר תמונות שהן או באמת PNG או בשקיפות, או שהן מאוד בסיסיים מבחינת הגרפיקה שלהם, כן? יש לי איורים בקווים, שזה ממש כאילו מותאם להיות אייקון באתרים. שוב, באמת, אם אני רוצה תמונה שהיא PNG, הנה, אלה כבר לא חינם יותר ממאגרים. רגע. אוקיי, אז איורים גם, זה ייתן לי הרבה תוצאות, חלק מהם יהיו, כמו שרצינו בהתחלה, PNG בשקיפות, אם זה בשקיפות, אז אני צריך לחפש פה, כמו שגד אמר, הנה את הריבועים האלה מאחורה. אם יש לי את הריבועים מאחורה, אז זה אומר שאם אני שומר את התמונה ואחר כך אני מעלה אותה, נכון, היא יכולה לשמש ברקע, זאת אומרת, אני יכול, אני לא צריך, אני לא אראה את כל השוליים הלבנים האלה פה מסביב לפרח, וגם לא את המילוי, אלא זה יהיה בשקיפות למשהו אחר. לגבי איורים, וגיפים, גיפים, אתם מכירים, זה מין, נקרא לזה מיני אנימציות כאלה, כן, זהו, אתם מכירים את זה מהוואטסאפ בטח, גיפים. זמן, למה שאני בכלל ארצה, עניין אותי תמונה עם זמן? אז הנה, למשל, אם אנחנו רוצים, נגיד, רשום קורונה וירוס, ותקבל הרבה תמונות, אבל אני רוצה דברים מעודכנים. אני רוצה דברים מעודכנים, אני יכול ללכת לזמן, ואני מחפש רק תמונות מהשבוע האחרון, לצורך העניין. אוקיי? בדרך כלל גם יאפשרו לפתוח לינקים שהם רלוונטיים לי מבחינת אם אני מחפש חדשות וכו'. אוקיי, זה לגבי הזמן. ותמיד אם אני כבר פה עשיתי המון המון חתכים, אני יכול לנקות אותם, ואני חוזר לחיפוש הבסיסי. אז זהו, ההסבר כזה די ארוך לגבי גוגל תמונות ובכלל תמונות ואיך משתמשים. דורון מספר לנו על אייקון ארכייב שגם מדליק אינספור אייקונים שאתם יכולים להוריד בחינם. זהו, עכשיו בואו נדבר קצת על הרעיון שעומד מאחורי החיפושים האלה, ומה שנעשה, נעשה חיפוש ביחד. בחיפוש ביחד, נחפש את המילה משפחה. רגע. עכשיו שימו לב, אני עשיתי חיפוש למילה משפחה, ואני עובר איתכם ככה לתוצאות, ואני רוצה שתנסו להגיד לי מה אתם רואים, או מה המכנה המשותף שאתם רואים בתמונות. אני רץ עליהם די מהר. הורים וילדים. הורים וילדים, אתה יכול להיות יותר ספציפי?
תמיד אנחנו נראה בתמונה הזאת מספר אנשים, שחלקם יהיו בוגרים וחלקם יהיו צעירים יותר, קטנים יותר. ביחד הם מהווים מכלול אחד שנוהגים לקרוא למשפחה. אוקיי. בינתיים לא כולם משפחות הטרוסקסואליות נורמטיביות, אבא, אמא. יפה. אבא, סבא. כן. אין... אין מה? איפה, יש כמשפחה בטרנס. יפה. יש אחת, נכון. איפה ראית? אחד למעלה, אני חושב שקצת איתי. תעלה טיפה. היה שם איזה... כן. כן, נכון. זהו, זה הצד הפנה היחיד. יפה. אז, אבל לרוב המשפחות באמת שאנחנו נראה פה, הן מאוד חדגוניות נקרא להן, כן? הן מכילות בדרך כלל זוג הורים, זוג עד שלושה ילדים, בדרך כלל הם יהיו בלונדינים או בהירים, מחייכים, ואנחנו לא נראה את כל... כולם שמחים ומאושרים. מה? מה את אומרת? וכולם שמחים ומאושרים. וכולם שמחים. נכון. עכשיו... לא, היה שם קודם תמונה של אבא שמחזיק את הראש כשהילדים קופצים מאחורה. זה... לא, אז שוב אני אומר, יש גם המון יוצאים מהכלל, אבל הרוב, אם אנחנו אומרים, מה זה משפחה, ואנחנו מנסים להגדיר אותה לפי גוגל תמונות, אז משפחה זה משהו שיש בו כזה מין, נגיד, כן? גם כולם לבנים, אין לך שום אחד שצבע העור שלו, כולם קוקייג'ה שנקרא. נכון. זה מצד שמאל, תראי, יש שם גם שחורים? אתה לא יכול לדעת עם המשפחה הזה, כולם פה מעורבבים לגמרי, זה כמעט קדושים. נכון, הם מצטרפים החדשים לדירקטור. משפחה שלא כמו שאנחנו. כתוב בסוג אחר של המשפחה. המצטרפים החדשים לדירקטוריון משפחה. למעלה למעלה בהתחלה היה לך משפחה אחת. נכון. אז באמת, אין פה את המנעד שאנחנו מכירים כשאנחנו מסתכלים סביבנו, מוסד המשפחה השתנה מאוד, אנחנו מכירים משפחות חד-מיניות, חד-הוריות, עם מרובות ילדים, מגוונות, עם צבעי עור שונים, מדתות שונות, ולמה כל זה לא נמצא בגוגל? זה משפחות... אוקיי, אין במשפחות עם ילד אחד כמעט, אולי תמונה אחד או שתיים. נכון. למה זה? מה הקטע? כי יש לנו איזושהי דעה מה צריך להיות משפחה. מה זה משפחה אידיאלית? את אומרת ככה, מי זה לנו? יוליה, לנו יש דעה מה זה המשפחה האידיאלית. מי זה לנו? לא לנו, כאילו לחברה. לחברה... בסדר, אבל איך אנחנו, אז דעתנו, זכותנו לדעתנו, מה אנחנו קשורים, איך אנחנו רלוונטיים לחיפוש של גוגל? החברה בעצם... זה הסטיגמות החברתיות, הסטיגמות, הנורמות כביכול, הנורמות שהן לא בדיוק הנורמות החשביות, אבל זה הנורמות של הרבה שנים, זה לא... לדעתי זאת פנטזיה. אוקיי. פנטזיה של כל אחד, משפחה מאושרת. אבל נכון, אבל יוליה וקטי, רגע, אני רוצה רגע ללכת מהמושג המופשט הזה שאתם אומרים שהוא נכון, אגב. מה הסטיגמות החברתיות שלנו, הפנטזיות שלנו, על איך משפחה צריכה להיראות. ועדיין חסרה לי הקפיצת הדרך להבין למה התמונות בגוגל נותנות לי את הסטריאוטיפים שלכם, ואני לא רוצה אותם, אני רוצה משהו אחר. למה קיבלתי את זה? חיפשתי משפחה בתמונות. איך התמונות האלה נבחרות? זאת השאלה שאנחנו צריכים לשאול. איך המנוע בוחר את התמונות לפי החיפושים? אז בדיוק שאלתי את השאלה. שאלת את השאלה, היא המפתח, להבין איך הסטיגמות... אולי כמה צפיות יש בכל תמונה? יפה. כמה אנשים נכנסים לראות את התמונה? יפה. אז האלגוריתם של גוגל הוא אלגוריתם לומד, כלומר, הוא גם מושפע ממה שאנחנו חיפשנו, בטח אם אנחנו נכנסים בחשבון שלנו, הוא גם זוכר. הוא גם מושפע ממה שחיפשו במחשב שלנו, למשל אם אנחנו על אותו מחשב בבית ספר, והוא גם מושפע ממה חיפשו באזור הגיאוגרפי שלנו,
אגב, זה יהיה שונה אם אני עכשיו תכף נראה לכם, אני אעשה חיפוש באנגלית, פאמילי, או בערבית, אני אחפש תוצאות לגמרי אחרות. אני יכול לראות שאני אעלה תוצאות אחרות. אבל מה שהאלגוריתם עושה, בעצם אפשר לקרוא לאלגוריתם של גוגל חוכמת ההמונים, כי הוא מחזיר לנו קודם כל, או בראש הדף תמונות, שכשאנשים חיפשו משפחה, הם הקליקו עליהם. אוקיי? רגע, אני צריך להדפיס ליום משפחה לגן משהו. הנה, זאת משפחה, הקלקתי, כרגע אני כאילו שיתפתי פעולה עם האלגוריתם של גוגל, להסביר לו מה זה, איך צריכה לראות משפחה, אוקיי? עכשיו, זה שכשעשיתי את המפגש הזה, נגיד, בהשתלמויות לפני שנתיים, בכלל לא היו משפחה בטרנס, וזאת אומרת, זה היה הרבה הרבה יותר הומוגני, אז יכול להיות שזה גם משתנה עם הזמן, אבל זה מעניין, וגם זה מעניין להתחיל ככה שיעור אזרחות, ולעשות יחד עם התלמידים. כל מיני חיפושים, אגב. בואו נעשה פאמילי. אז אנחנו מקבלים פה תוצאות. יש נושא באזרחות זהות ושייכות, זה מתאים מאוד. זה מתאים מאוד. עכשיו, בואו נעשה, אתם תעשו כמה חיפושים. אני אתן לכם מילות מפתח, תחפשו לבד, ותגידו לי לאיזה מסקנות. אבל מה שמעניין, אגב, מה שמעניין זה... איזה ציטוט, יפה, מורום, איך הקיתי לציטוט הזה? כל המשפחות המושרות דומות זו לזו, כל המשפחה אומללה, אומללה בדרכה שלה. אתה תהיה חייב אבל גם להגיד מאיפה. זה מטולסטוי. אנה קרנינה, אנה קרנינה. טולסטוי, נכון. סליחה, קטעתי אותה. נשים קטנות, אני חושבת, מהספר. לא, זה אנה קרנינה, שטולסטוי. אנה קרנינה. קרנינה. אני חושב שזה מה שמעניין שיש שם כמעט כולם אירופאים ולא אסיאטים, והרי יש כל כך הרבה אסיאטים שמשתמשים גם הם במנוע חיפוש של גוגל, אז אולי עושים שם איזשהו, אולי זה לא רק לפי החיפושים, לא יכול להיות. בהרבה מדינות במזרח יש מנועי חיפוש, לדוגמה בסין יש מנוע חיפוש אחר, הם לא בדרך כלל... אז הם לא נכנסים לגוגל? פחות משתמשים בגוגל, יש להם מנוע חיפוש משלהם. לא, אבל עדיין... אני יודע לגבי סין, אני לא יודע לגבי מדינות אחרות. לא, עדיין, אני שוב אני אומר, עדיין... זה גם תלוי בשפה. לא, אבל גם אם תעשי חיפוש פאמילי באנגלית, בישראל, ותעשי את אותו חיפוש בארצות הברית, תקבלי תוצאות אחרות. זה יותר נכון, את תקבלי תוצאות שמסודרות אחרת. אוקיי? אז יאללה, אז בואו תעשו את החיפושים הבאים. יהודי, ערבי, אז תעשו אותם בזמנכם שלכם, בסדר? כאילו, תעברו על זה קצת, תראו אם אתם יכולים להגיד למסקנה. ערבי, יהודי, בחורה, גבר, זה מספיק. ערבי, יהודי, בחורה וגבר, ואם יש עוד משהו שמסקרן אתכם, אז גם תעשו. ותחזרו בעוד כמה דקות עם מסקנות. יכול לשים לכם בינתיים מוזיקה ברקע אם אתם רוצים, רק תגידו לי מה נשים. עושים הכל ביחד בחיפוש? או אחד אחרי השני? אחד אחד. אוקיי. לא, הכל ביחד, כן, הכל ביחד. הכל ביחד זה לא נותן כלום, או זה כאילו לא רלוונטי. כן. ארבעה טעונות של ויוולדי. יאללה. אתה שם? אני אשים. לא, אמרת שאתה תשים. תקיץ אבל. אוקיי. Thank you.
דווקא כשזה מתחיל להיות מעניין. אה, הצגתי את זה? סליחה. שאי אפשר עד הסוף, אבל מה לעשות? חכה לחורף. הריקה, אפשר? כן, לחורף. כן. מה אתם אומרים? אני מקריא קודם מה כתבתם. קרין כתבה יהודי בעיקר של תמונות של חרדים, נכון? מה עוד? תקשיב, אני עשיתי חיפוש בעברית וחיפוש בצרפתית. זה ממש כמו שאמרת, זה ממש אותו דבר. בעברית, גבר הוא כאילו ערומי למעלה, הוא כזה, ולא בצרפת, לא בצרפתית אפילו, זה עם כפתור, זה בדיוק מה שאמרת. אוקיי, יופי, יופי, דוגמה נהדרת. איך מופיע הגבר הישראלי, כזה בלי חולצה עם שערות על החזה? אבל הם קוביות בבטן. כמו בעלינו, נכון? אז למה מופיעים רק גברים קוביות בבטן? ואיזה בחורות מופיעות? כן. יפות, דוגמניות. זה סטיגמה. מה זה יפות? בואי תנסי להגיד את זה בלי להסתגל. סקסיות, בחורות סקסיות. אוקיי. צעירות, יפות, חטופות, והרבה בביקיני גם. אוקיי, אז שוב אנחנו מדברים על סטריאוטיפים, כל מה שהחברה הגדירה כיפה, ואנחנו לא סתם אומרים שהמדיה יוצרת מציאות, נכון? כי במאה ה-19, מקובל היה שבחורה יפה היא בחורה אהבת בשר, אז זה לא קרה בסתם ככה, זה קרה בגלל המדיה, ואחת הסיבות שאנחנו ממשיכים לאשש את התוצאות האלה, אז אנחנו גם נמשיך לקבל את הגדרות היופי האלה. נכון, זה גם לגבי בחורה, וכמובן, עזבו רגע את אידאל היופי. נשים, למה אתם לא אומרות, ואיפה? איפה כל המנהיגות, יושבת ראש, בנק וכולי, מנכליות, חברות כנסת? עזוב, אבל העניין של הגיל פה, כולם צעירות, ונכנסתי עכשיו לא לבחורה, אלא לאישה. אוקיי. אתה אמרת גבר, אז הסתכלתי גם על אישה, אוקיי. ובאישה גם יש בחורות צעירות את רובם, כשאתה גולה למטה, אתה רואה כמה נשים קצת יותר מבוגרות, גם בגברים אגב. כמעט כולם צעירים וחתיכים. יפה, יפה. אין יותר, מעל גיל 30 זה כבר... לא, במבחינת גוגל אתה לא רלוונטי. גוגל בקבר. כן. יופי, אז תראו, באמת זה כאילו, אם הייתם... אפשר להגיד שזה מקומם גם, אבל כי אנחנו לא כועסים על גוגל, אנחנו כועסים עלינו, איך אנחנו ממשיכים להקליק, את מה שהפנטזיות שלנו חושבות שהוא אידיאל. מה מצאתם על יהודי, מה מצאתם על ערבי? ליהודים זה מאוד מאוד סטיגמטי, זאת אומרת, אצל היהודים ראיתי שם תמונות, הרבה תמונות של אנטישמיות והרבה עניין של דת וחרדים וכולי. דווקא אצל ערבים ראיתי משהו הרבה יותר נורמלי, אנשים... לא ראיתי משהו בעייתי. מגוון, יותר מגוון. כן, התמונות של יהודים, ברגע שאתם כותבים יהודי, זה מדהים, שאין שם בכלל כמעט חילוניים,
והייתי אומר גם דתיים כמעט, שזה בעיקר באמת חרדים, או כל מיני קריקטורות אנטישמיות, או כל מיני זוני ישראל למיניהם. יפה. ערן, אתה לא צריך ללכת כל כך רחוק. הייתה תקופה שבמיני ישראל, ליד הכותל, היו רק חרדים. לא היה שם אפילו, כאילו, מיעוט שבמיעוט של אנשים... זה אמור להיות משהו שמייצג... חסות חילונית. מייצג... בסדר, כאילו, גם אם תגיד אם זה כיפה, אבל יש הבדל בין חילונים כיפה לחרדי. ההבדל מאוד ברור בלבוש. וגם במין ישראל, את התקופה, שזה היה מאוד סטיגמטי. ואז מה קרה? אנשים... אני לא יודע מה קרה, אני יודע מה אני ספציפית באתי ועשיתי. אבל... תספר לנו, מה עשית? תשמע, פניתי למי שצריך לפנות, אני לא יודע אם זה השתנה או לא, כי הספיק לי להיות שם פעם אחת, אבל אולי זה עדיין כך, אין לי מושג. אוקיי, יפה. אז אוקיי, אז זהו, אז ראינו שבעצם זה מעניין, שהאופן שבו האלגוריתם מסדר את התמונות, הוא בעצם רפלקציה של חוכמת ההמונים, או טיפשות ההמונים במקרה הזה. אני אראה עוד משהו שהוא ככה קצת, לא משתמשים בו הרבה, אבל הוא חמוד. אוקיי. אם אני רוצה לעשות חיפוש על ידי תמונה, ולא חיפוש תמונה, זה משהו אחר. יש לי פה את האייקון הזה של המצלמה בתוך שורת החיפוש. אוקיי? בטח, לא, הרבה פעמים תהיתם מה הוא עושה שם, לא הרבה משתמשים בו, אבל מה שהוא מאפשר לעשות זה במקום להשתמש בשרשרת חיפוש של מילים, להשתמש בתמונה שרשרת חיפוש. אז אני יכול או לחפש תמונה, או לכתוב כתובת URL, או להעלות תמונה. אני כרגע אעלה תמונה, יש לי בשלף. אני אעלה את התמונה הזאת. ו... מה קורה כשאני מחפש באמצעות? צריך אתכם פיס לגלקסיה. נכון. אז קודם כל, הרבה פעמים, למה זה טוב? כי הרבה פעמים יש לי כל מיני פרטי תמונות שאני לא בטוח מה המקור שלהם, בין אם זה תמונה על הקיר שלי ובין אם זה משהו שמצאתי במרחב. הרבה פעמים משתמשים בזה לקניות, זאת האמת, כן? מצאתי משהו ו... מה זה הדבר הזה ואיפה אני יכול לרכוש אותו. וזה גם יכול לשמש לחיפוש לאנשים, או לילדים קטנים מאוד, שעדיין לא יודעים לכתוב, אבל יכולים לחפש ככה, לעשות חיפושים. כמובן צריך לעזור להם, להבין את הרעיון, לראות את התמונה. או כאלה שנמנע מהם, מכל מיני סיבות של מיומנויות כתיבה, לעשות את החיפושים ככה. ואז מה אני מקבל בתוצאות? אז קודם כל אני מקבל בתוצאה מה זה. זאת אומרת, גוגל מנסה להחזיר לי תשובות, כי הוא מריץ את התמונה הזאת בכל מיני מקומות, ומנסה לזהות לפי הטקסט מה, למה זה מתחבר, אז מצאתי שזה לקוח מתוך מדריך הטרמפיסט לגלקסיה, זה טי-שירט שכתוב עליה Don't Panic. עכשיו, אני יכול לקבל פה, שזה גם מאוד מאוד נחמד, תמונות דומות. עכשיו, איך בעצם גוגל יודע מה זה תמונות דומות? אז הוא יודע מכל מיני, זאת אומרת, הוא עושה כל מיני חתכים, הוא עושה חיתוך של התמונה עצמה, וחיתוך של הטקסט של התמונה, ומה אנשים חיפשו ומה אנשים מצאו, וגם הוא עושה חיתוך של המבנה... של התמונה מבחינת הרזולוציה והצבעים והקומפוזיציה. אז אני מקבל באמת הרבה הרבה תוצאות, שחלקם יהיו רלוונטיות וחלקם לא. אבל אני יכול
רגע. אני יכול להשתמש פה בכלים, לא יודע אם זה יקרה. לא. הזיזו לי את זה. הנה, אוקיי. סליחה, אוקיי. אני יכול לחפש דפים שכוללים את התמונות התואמות, ואז אני באמת מגיע לכל מיני אתרי אינטרנט שבהם יש לי או אייפון קייסס, או טישרטים, או 53 best in loving memory of Douglas Adams בפינטרסט. יפה. אוקיי, אז זה נקרא חיפוש בעזרת, חיפוש לפי תמונה, ושוב יש פה שתי אופציות, אופציה אחת זה מה שהראיתי, ואופציה שנייה, אני יכול לעשות copy ו-paste URL של אתר שבו מצאתי תמונה. זהו, לגבי זה. אני חושב שעברנו פחות או יותר על כל מה שקשור לתמונות, אז שאלות עד כאן. לא בדיוק הבנתי מה זה עם השקוף כדי לקחת את התמונות שאפשר לעשות, ראיתי שאפשר לעשות, לקחת בצבע, ואז כאילו לא הבנתי טוב טוב. אוקיי. אז שוב, לגבי השקיפות, אם אני, עוד פעם, אני אלך רגע לכלים, לסוג, ואני אעשה איורים, או איורים בקווים, איורים בקווים, אפילו עדיף. אז יש לי פה כל מיני דפי צביעה, זה לא יעזור. נעשה איורים. אני מקבל הרבה תוצאות, ואני אכנס רגע לתוצאה אחת. אז זה קובץ PNG, שהרקע שלו, כמו שאנחנו רואים, הוא רקע של ריבועים כאלה. אה, כן, כן, בסדר, הבנתי עכשיו. ואז אם אני שומר את התמונה הזאת, נשמור את הרגע. ואני אעלה אותה, נגיד, בואו נעלה אותה רגע למצגת פה. אז את רואה, תראי מה קרה לפרח. הרקע, אין לו רקע לבן, אני יכול לשים אותו איפה שאני רוצה. אוקיי, מצוין, תודה. אוקיי, וזה באמת מאוד מאוד שימושי, כשנתחיל לעבוד עם גרפיקות, אם תרצו נגיד, כל מיני אפליקציות כמו קנווה, שבהן אפשר לשלב תמונות, להפוך, לעשות את זה לפלייר מעניין. אז אלה הדברים שאני אחפש, כדי שאני אוכל לעבוד איתם. זה, בואו נראה אם שכחתי משהו. כן, טוב. עוד דבר אחד אחרון, וזה כבר יהיה למטלה הבאה שאתם צריכים לנסות. אז... אוקיי, המטלה הבאה, שאני עוד לא העליתי אותה, אני גם אתן לכם זמן לעשות את החקר רשת ולדבר על זה גם. המטלה הבאה היא ThingLink. ThingLink בעצם זה אפליקציה שנותנת לנו לקחת תמונה שמצאנו במרחב האינטרנטי, ולהעלות אליה כל מיני שכבות מידע שאנחנו רוצים, בצורה של קישורים חמים, של לינקים קליקבילים כאלה. יכול להיות
קובץ גוגל דרייב שכתבנו, זה יכול להיות משהו שמצאנו בוויקיפדיה, זה יכול להיות סרטון, זה יכול להיות קובץ סאונד, תמונות, על גבי תמונות וכו' וכו'. זאת אומרת, כל משהו URL, כל משהו כתובת, אפשר לצרף לתמונה הזאת. שני דברים חשובים, אבל אני עוד בטח אכתוב אותם בהמשך, שני דברים חשובים. אחד, זה לא לשכוח לפתוח את החשבון כחשבון חינוך, כי חשבון חינוך מאפשר לכם לשתף אחר כך את התמונה, ואם לא תפתחו נכון, אז תעבדו לחינם, כי לא תוכלו לשתף איתי את התמונה, ואני לא אוכל לראות מה עשיתי, אוקיי? אז כשאתם פותחים, נרשמים לסינג לינק, לא לחשבון הרגיל, חשבון אדיו, לרשום שאתם education. איך בדיוק טכנית, אני לא אעשה את זה עכשיו. ודבר נוסף, היות ואנחנו עובדים לפי צוותים, אז מאוד מאוד רצוי, שוב, אני לא מחייב, אתם יכולים לעשות את העבודה הזאת גם בזוגות או בשלושות, מה שבא לכם. אם בחרתם שאתם מתעסקים במשחוק בהשתלמות הזאת, אז תשתדלו שהכישורים שהתמונה תוביל אליה, יהיו קשורים לאלמנטים משחקיים. אם החלטתם שאתם מתמקדים בלמידת חקר, תנסו לראות אם אתם יכולים לבנות את המטלה הזאת של תמונה ושכבות מידע סביב רעיון של למידת חקר. אם בחרתם, סתם דוגמה, כלים דיגיטליים, אתם יכולים להשתמש בה כמאגר של כלים דיגיטליים, עם לינקים, עם סרטוני הדרכה, מה שאתם רוצים. או לקחת כלי אחד. זאת אומרת, תנסו להתאים את המטלה הכללית מאוד שאני אתן, למטרות שהצבתם לעצמכם. בסדר? וגם, אני לא אעלה את המטלה לפני יום שני, אני לא רוצה להעמיס עליכם, ובכל מקרה יש, אני אתן לכם שבועיים, יש הרבה זמן. בינתיים. חקר רשת, זה אומר שאתם משתפים פעולה כצוות, ובוחרים איזושהי סביבת, איזושהי פלטפורמת למידה, LMS, שאיתה אתם, לתוכה אתם תעלו את המטלות, תעצבו אותה קצת, זאת אומרת, וזה בעצם יהיה המטלה המסכמת שלכם, הסביבה הזאת. זהו, אני סיימתי מאוחר, יפים, שאלות. אוקיי, אז תודה רבה. תודה רבה, היה מפגש מאוד מעניין. תודה רבה, קטי, תודה. תודה רבה, אירן. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. להתראות. תודה.